אנחנו לא כולם כאן, אבל בגלל שזה לא הנושא של היום, אני מרשה לעצמי כבר עכשיו. תראו, יש כאן שלוש כלניות קטנות, ואפילו, סליחה על המילה, קצת עלובות, שלא יפגעו ממני. זה הקטן גדול. אבל אני לא בטוח, אבל חייבים להגיד על זה מילה, כי לא בטוח שנראה עוד כלניות. אז בואו נגיד מילה אחת. כולנו יודעים את הסדר, כלנית נורית פרג, וכמובן שזו הכלנית. צריך לדעת שהיום מי שעוקב אחרי כתבי העת בנושא הבוטניקה, יודע להגיד בצורה ברורה שיש, קיימת בעיה גדולה בכל סיפור הפריחה, וזה קשור לזה שהשקדיות פרחות כבר חודשיים, וזה קשור לזה שהרקפות חלקם עדיין לא פרחו, והם היו צריכים לפרוח כך חודש לפני. למה זה כל כך בעיה? כי מי שירצה להגיד הטבע, מי שירצה להגיד לקדוש ברוך הוא, כל אחד יבחר את המילים שלו, אבל יש כאן סדר. זאת אומרת, כל פרח יודע מתי הוא פורח, כדי שהמאביק יאביק אותו. גם אם בין ובין, זה לא משנה אם הוא מואבק על ידי רוח או הוא מואבק על ידי חרקים, פרפרים ודבורים. עכשיו, למה זה כל כך חשוב? כי מי שמעביק, לצורך העניין את השקד, אולי נראה שקד נדבר עליו, מי שמעביר את השקד זה לצורך העניין דבורים. ועניין אקולוגי שלם, הדבורים יודעים, מה זה יודעים? דבורים לא יודעים, אבל תיאורטית, הדבורים יודעים את מה שהשקד יודעת, אילו יודעת, היא לא יודעת, שהדבורים צריכים להביק אותה בזמן מאוד מסוים. עכשיו, אם השקדיה, אם השקד פורח כבר לפני חודשיים, האם הדבורים, אני חושב שמילה יודעים, שהם עכשיו צריכים להביק את השקדיה, והתשובה היא שלא. אנחנו עשינו תצפיות, וראינו כבר שקדיות שיש עליהם דבורים שמאביקות את השקד, אבל נראה לי, אני לא אומר את זה בצורה ברורה, אבל לפי מאמר של אבי שמידה, שאני מניח שהשם מוכר לחלקנו, אז מי שיסתכל מאמר שהוא כתב בכלנית, זה כתב עת בנושא בוטניקה, יכול לראות שהוא מניח שתהיה בעיה. איך זה ישפיע עלינו השנה, האם זה ישפיע עלינו שנה הבאה, האם יכול להיות שיהיו פרחים שיעלמו בעוד כמה שנים, וכל זה כדי להגיד מילה לכלנית, שכמובן שזה לא הכלניות של שנה שעברה. אני לא יודע עדיין מה קורה בדרום, אני לא הייתי, ואני אשמח לדעת מי שככה ממשיך יספר, אבל כמובן ש... כאן, בתאריך הזה, כאן כבר ראינו כלניות הרבה יותר גדולות ומשמעותיות, אבל מה כן אנחנו רואים? רואים כלנית, והכלנית, אנחנו יכולים... איפה? כן.